לדעתי לפחות אין יותר תירוצים. זה משחק שקול, ואפילו יתרון קל לביתר בזכות הביתיות והניסיון של השחקנים שלה. בואו נראה איך זה יתורגם על הדשא. הנה הם עולים אל קר הדשא יחד עם ילדי עמותת שלווה, אותה עמותה שדואגת לאנשים עם מוגבלויות ועוזרת להם להשתלב בחברה. וזו בהחלט, בהחלט יוזמה מבורכת. הנה הראל שלום ושאר שחקני הפועל ירושלים שגם עולים עד עד אל קר הדשא כאן בטדי. צריך לומר, משחק ראשון העונה בטדי, שתי הירושלמיות נאלצו לנדוד למושבה, והנה הן חוזרות לאצטדיון הביתי שלהן, וקר הדשא גם נראה בסדר גמור אחרי מאורעות המכבייה. כמו שאמרת, אין תירוצים, הכל מוכן למשחק כדורגל ראוי וטוב. כן, ואני רואה את ילדים הירושלמה נותנים ספרינט בדיוק לטקס, וזה לא פחות מרגש מהספרינטים שנראה פה אחר כך של השחקנים עצמם. טקס מרגש וחשוב. אחר כך נעבור להצגה המרכזית. אנחנו עם התקווה.